Wat dan niet? Ja, wat dan ik hier? Ja? Nu met eentje klaar zo lach. Nu met eentje klaar zo lach. Ik heb een כן. יש מנמני. כן. ואמרת לי לא לאכול מחברה, גמרתי הכל. לא. אכלתי הכל. אני לא מרשה. איפה זה עכשיו? בבטן. שלא לקחת. תסגרי, תסגרי. אבל אחד אני אכל אותך. ואני אצלם אותך. לא. אך אתה מתגדק אותי. נו. אני מתגרד אותי. דייה, ביי! אני יכול לסגור? כן! תודה. אז אני לא נכנס. יש עוד את. קיבלת מכה. הכלב נושך אותך. מה יש לך היום? לא חזר, יש לי סחורת. ממש. אני אומר לך. לא. את צריכה לרדת. לא. זה מוכר אותך. לא, לא, אני לא. אבא, אני לא. כן, יאללה. טוב, תעלה עד הסוף. סליחה? מיושיק. רגע, רגע, לאט לאט. איזה מה, אני שובר את זה. היי, מוני! נראה לך שאני יכול לשבור את זה? מוני! אני לא יכול לשבור את זה. יופי. רגע. עכשיו תשבי על הפופה, תקפיצי לי פה. לא אומרים פופה. יפה. עוד פעם. כן? מה את רואה משם? את רואה את אמא? כן. כן? אז תגידי לה שלום.